מתוך שינה אתה יכול לדעת? אני אבוא אליך בשינה. זהו שניים, יעקב אברהם. עשיו. רק אברהם ויעקב, כל כך יצחק נעלם, יודעים לשנות את העולם. יצחק, אין פה אייזק אחד. לך, היא אומרת לו, לך לבמה, לך. יצחק, בוא לבמה, תן כבוד. יצחק, ראש העיר בוא. ראש העיר בוא. יצחק בוא. ראש העיר, אז אדוני, ראש העיר. כבר היה שווה. האמת שאני לא נוהגת להתנשק עם בחורים, כי יש לי 50 שנה בל"ג בעומר, אנחנו חוגגים, וזה לא פשוט. אז מה אני צריכה? עוד אחד, אבל מה? ראש העיר זה פעם בשנה קורה. אם אין לך כרטיסים עדיין, אז ב10 למאי, יום רביעי הבא, אדיר מילר פה, ואני לקט החימום שלו. ואני לקט החימום של כולכם. אני ואתה, אתה והעירייה, תשנו את העולם. ותפתחו בפתח תקווה גם מקום שאפשר לרקוד אחר כך. אני מרשה לכם להתחבק. אני ואתה נשנה את העולם. שלישת לא אכפת להם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניו, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. זה אברהם, יצחק, יעקב. אני ואתה ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. בהזדמנות הזאת, תגיד לנו שזאת העיר הכי טובה באזור. זאת העיר הכי טובה באזור. האמת היא שאני חייב לשתף אתכם בשאר המקומות שהייתי היום, בין השאר. אני בא עכשיו מהפארק הגדול, באמת אירוע מרגש, למעלה מ-40,000 איש שם. פה יותר טוב. אבל מה שאנחנו מנהגנו מנהג חדש משנה שעברה, אנחנו חוגגים עצמאות עם משמעות, כאשר שרים את התקווה באמצע האירוע. ולעמוד על הבמה מול 40,000 איש ששרים את התקווה, זה בהחלט מרגש. אני רוצה לאחל לכולם חג שמח, שרק יהיו שמחות, שנמשיך לחגוג. יש לנו ארץ נהדרת ויש לנו עיר נפלאה. חג שמח. חג שמח, יצחק, חג שמח. אני גם שמעתי שאתה ראש עיר מעולה, מהולל. ומקצת משבחו של אדם נהוג לומר בפניו, מקצת, אתה גם שר טוב.